תודה לאיתמר שעשה את כל המאמץ לארגן את הספר ביום. הספר יצא לו בנובמבר האחרון ב-AAR, איתמר היה הראשון, גנב אותו מהדוכן של המול, הביא אותו והציג אותו שם בפני אנשים, הוא באמת העריך, אני מקווה שהוא צודק, את החשיבות של הספר הזה כספר שמסרטט תחום עיוני שלם. אני אסיר תודה לו על ההכרה הזו ועל על המאמצים ובכלל זה על המושב הנוכחי. אני אסיר תודה לדני, לרב פרופסור דניאל שפרבר, על זה שהוא בן שיח נאמן וידיד נאמן במשך שנים רבות שבהם אנחנו דנים בנושא הזה, ומה ששמעתם כאן בעצם משקף את זה, עומק אישי משותף, גם ששנינו מביאים לפרויקט וגם של ידידות שנרקמה בינינו בעקבות הפרויקט. אתחיל ואומר ככה, כשראיתי שזה מושב חגיגי, אני לא ידעתי, יגישו סמוסה או יגישו בורקס. והסתפקתי, זה חגיגי, מצד אחד זה יהודי, מצד שני זה הודו, מה נאכל? אמרתי, ליתר ביטחון, אני אביא את הכיבוד בעצמי. הכיבוד הוא הנחה של 30% על רכישת הספר. יש בחוץ פליירים, ומי שרוצה מוזמן להזמין את הספרים בהנחה שקיבלנו במיוחד לצורך הכנס, והיתרון שזה נטול קלוריות. עכשיו, אני רוצה לעבור לדברי תגובה לשני הדברים. קודם כל, להקשיב לכם מראה כמה קשה לסכם ספר וכמה קשה להתייחס לסיכום של ספר כאשר מישהו אחר קורא אותך. שניכם עשיתם עבודה נפלאה, איש בדרכו, כשהפרספקטיבות שאתם הבאתם לקריאה של שני הספרים, שכפי שדני אמר, עם ספר אחד שבהמלצת המול, ואני חושב בחוכמה פוצה לשניים, כל אחד מכם יבלי את אספקט אחר. איתמר היטיב להציג את התכנים, דני היטיב להציג את הרוח של הספר, את החיפוש הקיומי העמוק יותר שהוא עומד מאחורי זה, את האלמנט החווייתי, עד כדי כך שזה קומפלימנט מאוד יפה, שהוא כפי שהוא אומר שככל שאתה קורא ולא חשוב מה אתה קורא, בעצם מעבר לדברים מנשבת איזו רוח, שהיא רוח בעלת ממד חווייתי, ממד אישי, בשבילי זה קומפלימנט ואני אומר על זה תודה. כשאני מקשיב לשניכם, אני שואל מה אני הייתי רוצה לומר על שני הספרים הללו שלא עלה מתוך הסיכום שלכם, לפני שאני מנסה להתייחס לדברים ספציפיים, ונדמה לי שלגבי כל אחד מן הספרים יש דבר מה חשוב שהייתי רוצה לומר. אני לא יודע מה זה הספר הראשון ומה זה השני, כל אחד קורא, אמא שלי אמרה, הספר הראשון זה עבודה זרה, אמרתי, איך את יודעת שזה הספר הראשון? אמרתי, כי זה הכי חשוב. אז נתחיל בספר הראשון, כי אמא שלי פה ולכבודה נתחיל בספר הראשון. איתמר, אתה היטבת להציג הרבה מן התכנים, אבל אני חושב שיש חשיבות במהלך הבניית הספר שלא מספיק בא לידי ביטוי באופן שבו אתה סיכמת אותו, ולכן חשוב לי לומר את הדברים. אתה אמרת במילים האחרונות שלך שזה תרגיל תיאולוגי. עכשיו, האמת, מי שיקשיב לך חשב שזה רק תרגיל הלכתי, מכיוון שמה שעשיתי בספר היה לקחת עמדות הלכתיות ולדובב אותן בנוגע להינדואיזם. זאת אומרת, זה תרגיל שלכאורה בעל הלכה גם היה עושה. האמת שכשאנחנו באנו, עד דניאל, נכון? מי זו דניאלה? היא בסין. היא בסין? בסין, כן. טוב. אז הנציגה של התרבות השנייה שלנו, כשהתכתבנו מסביב לכנס הזה, היא אמרה, איך לקרוא לך, רב או דוקטור? אמרתי, קוראים לי אלון, ככה אני רגיל ללכת, שיקרא בשמי, והספר יעמוד בפני עצמו, לא יעלה ולא יוריד לפי התואר, אם אני מסכימה איתך. אז היא פרסמה אותי גם בתור רב וגם בתור דוקטור. אז בדיעבד מתברר שיש בזה משהו, מכיוון שיש משהו במתודולוגיה שאני מביא לפרויקט הזה, שיש בו גם משהו של הרב וגם משהו של הדוקטור, ואני חושב שזה חשוב לשים את שני הממדים הללו יחד. מצד הרב, זה תרגיל הלכתי, שתיאורטית כל בעל הלכה רחב אופקים צריך להיות מסוגל לעשות. זאת אומרת, לקחת את המקורות ולהביא אותם, לדובב אותם שידברו לסיטואציה אחרת. אבל זה לא רק זה. ופה החלק התיאולוגי, ופה איתמר, אני הייתי רוצה לתאר כמחבר של הספר הזה, מה אני רואה כחשיבותו, שלא עלה מספיק ברור מדבריך. הספר הוא לא רק ניסיון לעסוק בשאלה אם ההינדואיזם הוא עבודה זרה או לא.
הוא ניסיון לשאול את השאלה מה זה עבודה זרה בכלל. זאת אומרת, לקחת את ההינדואיזם כמקרה מבחן לבחינה מחודשת. ולכן החלקים הראשונים של הספר, שבוחנים את תולדות שימוש המושג, שבוחנים את הממדים הרגשיים והלא הלכתיים במובן הצער של עבודה זרה, שהם חשובים מכיוון שעבודה זרה זה לא רק עמדה שאתה נוקט ביחס למשהו, אלא זו אוריינטציה, זו מנטליות. הספר פותח בסיפור הזה של שריפת השייטלח שהתרחש בשנת 2004. כולכם זוכרים, או לפחות רבים מכם זוכרים את הפסקו של הרב אלישיב, ששלח את הרב, את הדיין הרב דונר מלונדון. השבת הקרובה אני אהיה אורח של אחיינו בבית כנסת בלוס אנג'לס. אז משפחת דונר, משפחה רבנית יקית מאוד חשובה, שנכנסה תוך עולם החרדי בלונדון, מקושרת לרב אלישיב. הנ"ל היה במשך 48 שעות בטירופתי, ידע לפסוק שהינדואיזם עבודה זרה, הרב שח הוציא פסק כזה שמנוגד לפסק שהוציא 20 שנה קודם לכן, העולם החרדי היה כמרקחה, הדבר עלה לכותרות העיתונים בכל העולם, יהודים עומדים בצמתים בניו יורק ובירושלים ושורפים פאות שמקורן במקדשים הודים. הדבר הזה זה לא רק פסק הלכה, זה חומר נפץ בינלאומי, זה חומר נפץ ביחסים בין בני דתות שונות. בדיוק באותו זמן הייתי באלסקה, עם בני היינו במסע שם, התארחנו בשבת אצל רב בחבד. הוא אומר, מי עוד חוץ מחבד יושב פה באנקוריג'? הוא אומר, זה נזק עצום שהדבר הזה עושה, זה מקלקל את כל מה שאנחנו עושים, זה מקלקל את כל היחסים, איזה חילול השם יוצא כשאנשים חושבים שזה צריך להיות היחס בין בני דתות. אבל אנשים לא חושבים, מכיוון שהם מתייחסים לזה בצורה מאוד מאוד מצומצמת. עכשיו, הסיטואציה הזו של הפסק על ההינדואיזם כעבודה זרה, בגלל שאתה רואה את הצלמים ואת הצורות, הוא בעצם נקודת המוצא החרדית, אבל לא רק החרדית, גם החרדית וגם האורתודוקסית, ברובה הגדול, שהואיל והנושא לא חשוב לה קל מאוד לפסול, ולפיכך היא מיישמת קריטריונים שכולם נגזרים ממה שאתה רואה, וההעדפה של האלמנט החזותי של העבודה זרה. עכשיו, כלפי זה, הספר שלי מתחיל בפרויקט שמתחיל לשאול מה זה בעצם עבודה זרה. והמהלך הוא, קודם כל, כפי שתיאר איתמר היטב, לזכור את הדעות השונות של ימי הביניים שנאמרו ביחס לנצרות, וליישם אותם ביחס להינדואיזם. זה שלב ראשון. אבל באופן פרוגרסיבי השאלה בספר משתנה. השאלה עוברת מה העמדה ביחס לנצרות שניתן ליישם ביחס להינדואיזם. אחר כך היא עוברת לשאלה אחרת לגמרי. היא מגדירה את השאלה במקום מה זה עבודה זרה, היא עוברת לשאלה מה זה same God. יש דיון שמתרחש כבר 20 שנה בערך, אולי קצת פחות, בחוגים שונים מסביב לשאלה same God. עכשיו אם אתה מגדיר את השאלה עם משהו עבודה זרה, אם אתה מגדיר את השאלה האם זה אותו אל, אתה מקבל תשובות שונות. וכאן מה שאתה אמרת מקודם, האפשרות הזאת שיכול להיות אותו אל ועדיין עבודה זרה. מכיוון שההמשגה, העמדת השאלה משתנה אם אתה מדבר על משהו מצד החיפוש של הדמיון או מצד השוני. ואז אתה פתאום מגלה שיש לנו כל מיני אפשרויות להגדיר מחדש כשאתה משנה את השאלה. ומתוך כך אני מגיע בספר, לא רק להגדרה אחרת של, או פתיחת אפשרויות להגדרות שונות של עבודה זרה, ביחס להינדואיזם, אלא פתיחת המושג עבודה זרה עצמו. ומבחינתי החלק החשוב יותר, זה החלק שאתה לא סקרת בספר, שזה החלק החמישי. כיוון שהחלק החמישי של הספר הוא ניסיון לבנות מחדש את מושג עבודה זרה, על ידי זה שאני מציע מסכת של קריטריונים להגדרה של מה זה עבודה זרה. ואני מתחיל לשאול את השאלה, כמה מהם פועלים בצורה קוגניטיבית, כמה מהם בצורה לא מודעת, האם אנחנו עובדים עם קריטריון אחד, עם שילובים של קריטריונים, והאם בכלל ניתן לדבר על משהו כל כך גדול כמו הינדואיזם. דניאל הבוקר בתשובה לשאלה התייחס לאחד הפרקים בספר השני, נגיד, הינדואיזמס וג'ודאיזמס, אבל אפילו מעבר לאיזמס הזה ולמה שאתה ציינת מקודם, הבדל בין הדווייטה והדווייטה בדמותם של שני החכמים שציטטת לפני רגע, מעבר לזה, יכול להיות שצריך להוריד את הרזולוציה לרמה של כל מאמין או כל קבוצה או כל יחידה, ובכלל אסור לדבר ביחידות כל כך גדולות כמו הינדואיזם. יכול להיות שהינדואיזם זה פשוט יחידה גדולה מדי כדי לשפוט לגביה. אתה אמרת מקודם, איתמר בדבריך, לגבי הפלורליזם שקיים בתוך התפיסה התיאולוגית ההודית. אותו הפלורליזם קיים גם בתוך התפיסה, למעט האפשרות של שני אלים עליונים שווים, בלי היררכיה, כי בויארין טוען שאם היררכיה זה כבר קיים לך בספרות ימי הבית השני וספרות שמקבילה לברית החדשה, אבל בלי תפיסה, למעט האפשרות הזאת שאתה רצית להעלות במאמר המוסגר, בדברים שאמרת עכשיו, למעשה אותו עושר קיים
קיים גם אצלנו. וברגע שאתה מתחיל לגשת לנושא הזה מתוך נואנס, והנואנס הוא פועל יוצא של פיתוח מבט מעמיק יותר, רגיש יותר, גבוה יותר, נואנסי יותר, מעבר להתייחסות לאליל ולפולחן החיצוני, אתה בעצם מגיע לזה שאתה צריך להפיק קריטיונים אחרים לגמרי. עכשיו, אם את, שאלה אחת לא קיבלתם תשובה עליה, והיא, אז מה אני חושב, שנצרות היא עבודה זרה או לא? התשובה הזו היא כן. מכיוון שזה לא שאלה שפותרים. עכשיו אני רוצה לומר, דני כתב ספר שהוא מבחינתו פתר את זה, שזה לא עבודה זרה. וכאיש הלכה הוא יכול לעשות את זה. למרות שמסיבה שלא ידוע לי, בינתיים הספר לא יצא לאור, אז אולי גם לך יש לבטים, או שאתה שלם, אתה אומר, לא, אין לך לבטים, אתה שלם, הפסק. מה? אתה מחכה. בסדר. אז לדני יש, ספר שבו, הוא מגיע למסקנה שההינדואיזם הוא לא עבודה זרה. אני לא כל כך אמיץ. נצרות ההינדואיזם. נצרות מקל וחומר. גם נצרות הוא חושב ככה. בוודאי שלא, אם ההינדואיזם לא, אז קל וחומר שנצרות לא. אבל הוא, אוקיי. מי שיקרא בהערות השוליים של הספר שלי יראה תולדות התפתחות מחשבתו של הרב פרופסור דניאל שפרבר בנושא ההינדואיזם, אבל זה סוף סוף סיפור אחר. הערות השוליים מתעדות את ההתפתחות של המחשבה שלו. בכל מקרה, גם נצרות וגם הינדואיזם, לעניין זה יש דמיון ביניהם. והשאלה היא, מה הקריטריונים שאתה מפעיל? זאת אומרת, המקום שבו אני מוביל את הספר, זה שבמקום שאנחנו נשיב על השאלה לחיוב או לשלילה, אנחנו נשתמש בספר זה כהזדמנות לבחון בעצמנו איזה שאלות אנחנו מציבים ובאיזה עיניים אנחנו ניגשים ומה הקריטריונים שאנחנו מפעילים כאשר אנחנו באים להתייחס לדתות אחרות. ולכן זה הקטע שרב לא יכול לעשות. זה באמת קטע שתיאולוג שבא מעולם, תיאולוג עם אוריינטציה אקדמית, זה סוג של עבודה שהוא עושה. ולכן אולי הרב דוקטור פה הוא נכון, מכיוון שחלק מהמטריה מחייבת שליטה במקורות הרבניים, אבל חלק מזה שאלות שרבנים, לפחות באופן אידיאלי, היו צריכים לשאול, ורבנים, לפי הפרופיל הנוכחי שלהם, לא שואלים. ולכן הספר הזה הוא באמת ניסיון לבחון את עצם הקטגוריה של עבודה זרה. ואם יהיה לו קיום נצחי, שאני מקווה שהוא יאריך ימים על המדף של ספריות ושל של מעיינים, אני חושב שזה לא רק בזכות נקיטת עמדה כזו או אחרת ביחס לעבודה זרה, אלא מבחינת עצם העמדת השאלה של מה זה עבודה זרה. עכשיו אני רוצה כמה מילים לגבי הספר השני שהוא הראשון. יש תזה מאוד חשובה שלא, קודם, אני מאוד מעריך את ללא ספק, הספר הזה הוא ספר שכתוב בשפה אוטוביוגרפית, שזה פה מגיע נגיד הקטע הרבני, אם תרצו. עצם הנכונות, לקח לי הרבה שנים לצאת מתוך הריבוע האקדמי ולמצוא את הקול שלך זה לא דבר פשוט. האקדמי בדרך כלל לא דבר שמאפשר את מציאת הקול האישי, והרבה שנים והרבה מסגרות והרבה עבודה פנימית, עד שמצאתי את הקול האישי שלי, אני חושב שהספר הזה בהחלט מבטא את הקול האישי שלי עם המזיגה של האלמנטים השונים שבי, שהאלמנט האקדמי הוא ללא ספק מרכיב מאוד חשוב. עכשיו, האמירה האישית אומרת, התהליך הזה הוא חשוב והוא מרתק. אני מזהה בחדר הזה לפחות שתי דמויות שהנושא הזה הוא בנפשם, זאת אומרת, הוא חלק מהביוגרפיה שלהם, שהם עברו תהליכים שנכנסו להינדואיזם, חזרו חזרה ליהדות, מחפשים את האיזון, מחפשים את זה. משום כבודם אני לא אציין מי, כי אני לא יודע אם רוצים, נגיד, במרכאות להיחשף. אבל הנושא הזה של מפגש, זה לא שאלה תיאורטית, זו שאלה קיומית, זו שאלה שנוגעת לחיים של אנשים. ישנו ספר שיצא לאור ברכתו של דוד שולמן ושלמה לוייל, נקרא Karmic Passages, שמציין מחקרים על הודו שנחקרו באוניברסיטאות בישראל. שגריר הודו לשעבר כותב בדברי הקדמה שלו לספר שאין מדינה בעולם שכל כך הרבה חוקרים מגיעים לחקר ענייני הודו כתוצאה מהמסע האישי שלהם להודו ושהם היו שם ושביקרו שם. הוא עדין גם כן לעיסוקים התיאולוגיים למינו. הודו זה לא, בעניין הזה אני חושב יש הבדל בין הודו וסין, הודו ופרס, הודו ותרבויות אחרות. הודו מסיבות שכרגע אין לי זמן להרחיב לגביהם וששווה לדבר עליהם, וזה לא רק שער הרופי והזמינות של אוכל צמחוני ושפה אנגלית, מושכת אנשים מישראל, אני חושב שמושכת אנשים מישראל ותופסת אותם באופן קיומי, שאחר כך מאלץ אותם לעשות התמודדות מסוימת עם המשמעות הקיומית והרוחנית והדתית של הדברים. אני גם כן נכוויתי בזה באופן מסוים שאני לא יודע להסביר, יש תיאוריות שונות, ההורים שלי לקחו אותי להודו כשהייתי בן 11, אז זה עשה לי רושם, אבל גלחו אותי לקמבודיה, וזה לא עשה לי רושם. דודה שלי יש לה תיאוריית היתוש,
כמו שחטפתי יתוש בדלי שנתן לי מחלת דנגי, היא מאמינה שחטפתי יתוש מסוים שבגיל מסוים עקץ אותי, וכתוצאה מכך חל שיבוש מערכות אצלי, וכתוצאה מכך נמשכתי לדברים הודו. יכול להיות שמבחינת הכוח ההסברי של התיאוריה הזאת היא לא פחות טובה מכל תיאוריה אחרת, אינני יודע למה, אבל עובדה, אותי זה גם תפס באופן קיומי. הנה, עכשיו חזרתי לפני שבועיים מחודש, למעלה, שני שליש ממנו ביליתי באשרמים בהודו, וזה בשבילי חלק מחוויה הרוחנית האישית שלי והאינטלקטואלית שלי, ואני גם לא יכול להפריד ביניהם בשלב מסוים. וכמוני יש עשרות ומאות, ומה שהספר רוצה לטעון קודם כל, שזה קשר חשוב, חי, חיוני ומשמעותי לעם ישראל היום. ונדמה לי שהנקודה הזאת לא עלתה עד היום בדברים. זאת אומרת, גם העובדה שכן, אנחנו מקיימים את הכנס הזה פעם רביעית איתמר, נכון? וגם איתמר במידה מסוימת הוא מישהו שגם חי את התהליכים הללו בנפשו שלו, ואחר כך מתרגם את הדברים הללו לתוך העיסוק האקדמי שלו. הוא עושה לי ככה. אז הדברים הללו הם פועל יוצא של, זה קשר מלא ויטליות ומלא הזמנה ומלא אתגרים. וזה קשר שהוא משמעותי כבר היום לעם ישראל, והוא יהיה משמעותי עוד יותר, אני מעריך, לעם ישראל. ולכן החשיבות של הקצבת השאלות המכוננות שמדריכות את העיסוק שלנו בתחום הזה של מפגש היהדות עם ההינדואיזם. עכשיו, בגדול, אם אני הייתי צריך לסכם את החלק הראשון, אני הייתי אומר ככה, יש לנו מצד אחד את אתגר הרוחניות, ההשפעה, מה יהודים יכולים לקבל, הדוגמאות. כמובן, שאלת העבודה הזרה שכבר עולה כאן, אבל נידונה בכרך השני הראשון השני. ומצד שני, מה שדני הגדיר מקודם, שזה בעיית הזהות. זאת אומרת, איך שומרים על זהות, ומה אופן אחראי להיות נטוע לכאורה ברגל אחת ביהדות וברגל שנייה בהינדואיזם. עליי אני אעיד שאין לי זהות דתית מורכבת. זאת אומרת, אני חשבתי על זה הרבה, ודברי החתימה שלי בספר הכריחו אותי להגיד לא, אבל אני לא בסיפור הזה, אני בסיפור אחר. אבל זה שאני אישית בסיפור אחר, זה לא אומר שאין משמעות לסיפור הזה של אנשים שיש להם, יש בחדר הזה עכשיו אנשים שרגלם נטוע מצד אחד בהוויה הודית, על זרם כזה או אחר, ומצד שני בהוויה יהודית. ויש אלפי אנשים כאלה, זאת אומרת, זה אתגר פסטורלי, אני לא רוצה להגיד רבני, כי אנחנו מבינים רבני בתור אתגר הלכתי, אבל זה אתגר פסטורלי, זאת אומרת, ההדרכה הרוחנית שמנהיגי דתות צריכים לתת לצון מריתם. אתה רוצה לקחות שאלות? אני אקח עוד שאלות, אני ממש מסיים. כן, בסדר, יש עוד 5 דקות לסשן, אין בעיה. לא דוחה, מחש מטוסים. המטוס, עשיתי צ'קין עכשיו בהפסקה, אני רגוע. אז זה אתגר גדול, למצוא את האיזון בין זהות לבין רוחניות, תוך תודעה של נאמנות. ואולי זה מה שבעצם מדריך את שני הספרים הללו. שני הספרים הללו הם גם פועל יוצא של אהבות גדולות, וגם פועל יוצא של נאמנויות גדולות. כי אהבות גדולות הן נאמנויות גדולות. ונאמנות זה נאמנות מצד אחד לתאר את המסורת ההודית על יופייה, על מה שלמדתי, על הנאמנות שאני חש כלפי אותם מורים שהייתי במחיצתם, שאני לא יכול לקבל את הרדוקציה והקריקטורליזציה שעושים להם בקלות, אבל גם נאמנות למסורת היהודית, לזהות היהודית, להלכה, וזה ניסיון של גישור בין תרבויות שנעשה על אותה תשתית אינטלקטואלית, היסטורית, פסיכולוגית, תיאולוגית, מיסטית אם תרצו. זהו, פשוט. עד כאן. אני מבקש להעיר הערה בשפה דתית ולא בשפה אקדמית. הואיל והרב הגדול היהודי סיים גם את ספרו של הלכות מלכים, שזה סיום של משנה תורה, וגם את המורה. בציטוט מירמיהו, והיה מלא דעה את הארץ, את הים. ישעיהו, אתה איש תנ"ך. ים למקמה מים מכסים. כלומר שכל מטרת היהדות היא לא רק עצם קיום מצווה פולחנית זו או אחרת, אלא להיות ברוחניות של אל אחד. אז עכשיו אני אגיד סדרה באימים. אם מה שנאמר כאן נכון, ואין בי אפשרות מסגרת אקדמית לדון בו, שאכן קראת קלה היסטורית ליהודים שמאז ימי הביניים, הובנה לא נכון מה זה עבודה זרה, ניתנה פרשנות לעבודה זרה כאשר היא כבר לא הייתה עבודה זרה, והייתה תקלה היסטורית שנייה כאשר מנחם המאירי שהבין את התקלה הזאת, אבל התגלה מאוחר ודבריו התפרסמו מאוחר, ולכן השפעתו הייתה מאוחרת ולא ניכרת. ואם עכשיו בדור האחרון קמים אנשים ואומרים אנחנו רוצים לבדוק את השאלה הזאת מחדש, ולהראות שבעצם המונותאיזם רחב הרבה יותר ממה שהיה קיבלו רבותינו, וזאת המהפכה הדתית הגדולה ביותר שבכלל מתרחשת, אז זוהי מטרת הדת. זה לא בגלל אקדמיה,
זה לא בגלל ליברליות כביכול. בשביל זה באה הדעת, בשביל מלא דעה את השם לבית כאן וחסים. אז למה אתה עושה את זה באנגלית ולא בעברית? או. טוב, בסדר. אז עכשיו, יש לך הערה, וההערה שלך היא בגדול המשך להערה שהערת הבוקר אחרי ההרצאה של שפרבר. ואני שותף לה. הבעיה שלנו אבל יותר גדולה, ואתה השתנך לפני כל דבר אחר. הבעיה שלנו מתחילה בישעיהו. כשאתה קורא את החומרים הבבליים, על איך הבבליים התייחסו לאלים שלהם, ואתה קורא מה ישעיהו אומר, אתה לא מבין איך הוא לא הבין שזה לא כמו שהוא מציג את זה. וכל כל הלאג והצחוק שהוא מפגין כלפי דתות, שאם היום היינו בסיטואציות, יכול להיות שהיינו קוראים אותן אחרת לגמרי. אז השורשים זה לא בימי הביניים, השורשים הם תנכיים. זאת אומרת, יש לנו כאן אתגר חינוכי, סמכותי, רוחני, עוד יותר מורכב, כי הוא בעצם נוגע למקורות היסוד שלנו ואיך אנחנו מתייחסים אליהם, ומה תלוי זמן, ואיך אתה קורא את צו השעה בצורה אחרת. כל מי שירצה להגיד, תשמע, אני רוצה להישאר עם המסורת למין ישעיהו ובמשך כל הדורות, מה תגיד לו? אתה צריך קודם כל להיות ממוקם במקום שאתה רוצה, הוא בוחר, הוא מסכים לחשוב בצורה שמחוללת שינוי. ופה אנחנו בדיוק חוזרים למתח שבין הפן הרבני לבין הפנים האחרות, בעשייה שלי ושל אחרים, שרבנים שתופסים את האחריות הדתית שלהם רק בתור להיות חומת מגן, קשה להם לבצע סוג הזה של חשיבה. אז קודם כל אני בגדול מסכים איתך. עכשיו, זה יוצר קושי מאוד גדול. ככל שאתה רואה את זה ככה, השאלה מתחדדת, אז מה יש ליהדות להגיד ומה השליחות היהודית המיוחדת? נוח לנו מאוד לצייר את כולם כעובדי עבודה זרה פרימיטיביים, כי אז השליחות שלנו מאוד ברורה, אז השליחות שלנו שאנחנו צריכים להביא את כולם להפסיק להיות עובדי עבודה זרה פרימיטיביים. ואיך אנחנו עושים את זה? קצועות, חושן, גיטין, כתובות, מה כל מה שאנחנו עושים, זה יעזור להם לצאת מהעבודה זרה שלהם, זה פשוט. זאת אומרת, לא די שאנחנו עושים קריקטורה, אנחנו גם כן לא חושבים על מה אנחנו בעצם יכולים לעשות למענם. אבל זה התיאור הקלאסי. ככל שהאלה כבר השיגו את מה שאנחנו צריכים להשיג, אז מה נשאר ליהדות, וזה קושי גדול, ואין לנו תשובה, אז נשארים בקריקטורה. זאת אומרת, ככל שאתה לוקח את הדברים שלך ברצינות, זה מציב בפנינו, ביתה, אתגר רוחני יותר גדול. לשאלת האנגלית, אני שאלתי את עצמי את השאלה הזאת הרבה פעמים. קודם כל זה יצא לי בטעות, כי עבדתי על ספר אחר, וזה היה פרק שהפך לספר, וספר שהפכו לשניים. והכל התחיל באנגלית. עכשיו יש עוד סיבות, מולים בחול לא לוקחים כסף על ספרים. מולים בישראל לוקחים כסף על ספרים. אם אין לך קרן השתלמות, אתה לא יכול לפרסם בעברית. שלישית, אני כבר מספיק מסובך עם קהילות דתיות, חסידיות שאני קשור אליהם, כי אני נתפס כבוני כנסיות. עכשיו אני אלך ואני אכתוב להם בעברית את הספר הזה, בכלל לא ידברו איתי יותר. אז זה גם כן יש אלמנט של הגנה עצמית, יותר קל לפרסם את זה באנגלית. למרות האמור, אם יש כאן מישהו שקשור להוצאה לאור בעברית, שמעוניינת לתרגם את הספר הזה, בלי שאני מביא $10,000, כמו שההצעות האקדמיות דורשות, יש על מה לדבר. כן. ואיזשהו ביטוי מקומי ופוקוזמי של אלוהיות שונות. ומה לגבי משהו שחורג משלושת השלבים הללו? אלים טרנסצנדנטיים, אלים כמו שהוזכר, טרנסצנדנטיים שמתגלים בחומר וכו', האם זה בא לידי ביטוי? זה לא שאני מנסה להתמודד עם האינטואיזם דרך שלוש הקטגוריות. שלוש הקטגוריות האלה היו ניסיון להתמקד אחרי שאתה מזהה את המכנה המשותף שקיים על ידי קריטריונים מסוימים, בין אם הם תפיסת הבריאה או תפיסת האלוהות או המיסטיקה או מה שלא יהיה. אז איך אתה מתמודד עם המוקשים הספציפיים שמתגלים מיד, שזה ריבוי אלוהות והצורות של הפסלים והדברים הללו. זאת אומרת, זה לא הדרך לפתור, אלא הדרך להתמודד עם מוקשים מאוד מאוד ספציפיים. ככל שהאלים הם טרנסצנדנטיים, כבר יותר קל לך להתמודד עם זה, וזה גם כלול ב זה למעשה כבר כלול בנושא השיתוף שהיית אמרתי בהלך. כלומר, זה משהו שנמצא בספר. זה משהו שנמצא בספר, שנמכר כרגע בהנחה של 30% על פי הדבר שנמצא שם בחוץ. תוקם על דניאל וייס, דבר יותר לאט. אנחנו רוצים לעצור פה, רוצים לסכם, רוצים להודות לדוברים, ותודה רבה.